דמוקרטיה לא בונים עם חוקים גזעניים! דמוקרטיה לא בונים עם חוקים גזעניים! מפה, מהמקום הזה, אנחנו רוצים לקרוא לדן מרידור ולברק ולכל אלה שהצביעו בממשלה נגד החקיקה הגזענית. נפל דבר בישראל, גם לכם נפל האסימון. צאו מהממשלה המזיקה הזאת. עד היום התייחסנו לטרנספר כגחמה של פוליטיקאים. בשבוע שעבר התבשרנו שיש במשטרה, בשב"ס, מי שמתרגל את הטרנספר. וכשהשר לביטחון פנים נשאל, הוא גמגם וגמגם, אבל אנחנו לא נגמגם. אם יש דבר שצריך לטרנספר אותו, זה הגזענות וזה הכיבוש. יהודים וערבים מסרבים להיות אויבים. ביום שבת שעברה קראנו כולנו על כך שהיה את התרגיל של כוחות הביטחון לתרגול של טרנספר, של שלילת אזרחות מערביי המשולש, של הקמת מחנות מעצר לערביי הגליל, ופשוט הזדעזענו. התחלנו להרים טלפונים אחד לשני בהיסטריה, לנסות לחשוב מה יהיה הנתיב הכי נכון לפעולה מיידית, כדי שיהיה ברור שיש כאן קו אדום שאי אפשר לחצות אותו. כל מי שדיברנו איתו, כולם אמרו שאין דבר שצריך לצאת עליו לפעולה מיידית כמו המצב הנוכחי. יהודים וערבים מסרבים להיות אויבים. הממשלה הזאת, שהיא ממשלה ימנית וקפיטליסטית, היא מתנגדת גם לערבים ומתנגדת גם לציבור העובדים, ולא מבחינה בין עובד זר לעובד יהודי או לעובד ערבי. זו התחושה המאוד חזקה שאנחנו נמצאים בתוך תהליך שהולך ומחריף, שמעמיד את המיעוט כאן בסכנה, פשוט בסכנה. הציבור אדיש כלפי חוקים שפוגעים לו בחופש, החופש הכי בסיסי שלו, החוסר הבנה של אזרחים במדינה, יהודים בעיקר, שהחוקים האלה יפגעו גם בו בסוף, שדמוקרטיה היא המהות שלנו, והיא הולכת ומתכרסמת על ידי שלטון ימני פשיסטי, זאת הבעיה. בוזי הרצוג ידידי, אם ביבי נתניהו שוליים, אם נאמן הוא שוליים, אם ליברמן הוא שוליים, אם אלי ישעם שוליים, אז מי המרכז? ברק? יהודים וערבים יחד נגד גזענים! יהודים וערבים יחד נגד גזענים! אני האזרח הערבי המואשם בסכנה דמוגרפית, מסכים לכל מילה שאמר דוב חנין היהודי וחיים אורון היהודי והאזרחית הזורחת מיכאלי. היא והם ואני ואתם, אנחנו מהווים סכנה לפשיזם, אנחנו מהווים סכנה לגזענות. מבחינת הכנסת יש כנס בפתיחת המושב שהוא מדבר על הגנה על המרחב הדמוקרטי, כנס שארגן דוב חנין בהשתתפות אגודה לזכויות האזרח וגופים נוספים. בנוסף לפעילות הפרלמנטרית, הפעילות בשטח תמשיך, ואנחנו מאמינים שתהיה הפגנה נוספת בגודל הזה בעוד בין 3 שבועות לחודש. המיעוט הערבי יש לו איפה להישאר, והוא נשאר כאן במולדתו, בנגב, בגליל, במשולש, בכל מקום. במקום אמונים ובמקום תרגילים לטרנספר, אנחנו רגילים ואנחנו מקיימים אמונים ותרגילים איך להיאבק נגד הפאשיסטים האלה, נגד הגזענים האלה, יהודים וערבים כאחד. אני רוצה לומר לכל המפגינות והמפגינים שהגיעו, אתם המצפון של המדינה הזאת, אתם התקווה של המדינה הזאת.
כל הכבוד לכל מי שהגיע, וניפגש במאבק ההמשך.